שלום כולם, כאן בועז פיילה, אני כאן עם התחזית האסטרולוגית היומית ליום שישי, השביעי לאוקטובר 2016. היום אנחנו מתחילים את הבוקר עם בוקר שהוא טיפה רגיש, אבל כבר בשעה 9:30 בבוקר הריח הופך להיות שחור, ויהיה ככה לאורך כל היום עד חצות. לא יום טוב להתחיל דברים ראשונים, פעם ראשונה, לא טוב להתחיל דברים חדשים, לא לעשות פגישות ראשונות או להתחיל פרויקטים היום. חוץ מזה, הריח השחור לא מפריע היום שהוא טיפה יותר מינורי באנרגיות שלו, יכול להיות יותר שקט. מה שמפריע לשלווה של היום הזה, זה דווקא השמש שעושה מרובה לפלוטו ויכולה לעשות את כולנו טיפה עצבניים יותר. דברים צריכים לעלות על פני השטח, היצרים שלנו תוססים, ואנחנו יכולים גם כן להיות לא זהירים באיך שאנחנו מתבטאים ובאיך שאנחנו מתנהגים אל אנשים, וצריך לשים לב על זה. האגו שלנו יכול לגרום לנו לעשות דברים שאנחנו אחר כך נתחרט עליהם. צריך לשמור על האגו טוב בימים הקרובים, ולא לתת לו להתפרע ולעשות לנו שמות. מרקורי, כוכב התקשורת והניווט, עובר היום למוזניים. זה הזמן של כולנו בעצם לעשות תיקון וכיול מחדש לדרך שלנו, להבין מה היה חסר לנו בחיים, להבין מה לא עשינו נכון, איפה לא דיברנו נכון, איפה לא תקשרנו נכון, איפה לא ניווטנו את החיים שלנו נכון, ולהביא את החיים שלנו למקום שהוא יותר מספק, שהוא מיושר, שהוא יותר נכון עבורנו גם לטווח הארוך. זהו, פחות או יותר להיום, שיהיה לנו שבת שלום, ותודה שאתם מקשיבים, כאן בועז פיילר, להתראות.